ברוכים הבאים לג'וב בילדר שלנו. זה כלי מאוד פשוט שנותן הרבה מאוד תובנות. אז בואו נראה איך זה עובד. בשורה הזאת אתם יכולים לכתוב את שם התפקיד הארגוני, את הטייטל הארגוני. לא חובה לכתוב את זה, זה סתם כדי שזה יהיה מסודר בתוך הדוח. אין לזה שום משמעות חישובית מבחינת הכלי. אז כרגע אני אדלג על זה. ואפשר לראות שיש לנו כאן רשימה של משימות שחולקו ל4 קטגוריות. תכנון אסטרטגי, ביצוע, יצירת תוכן וניהול אנשים. כל מה שצריך לעשות זה לבחור משימות. אז לצורך ההדגמה אני אבחר משימות באופן אקראי. בראש המסך יש לנו קאונטר שסופר את המשימות, ושימו לב שבחרתי 18 משימות וקיבלתי כאן 2 הערות. בכל מקרה חשוב לזכור שהדוח שלנו מחושב רק לפי 15 המשימות הראשונות שבחרתם. אז במקרה הזה בחרתי 18, זה אומר שה3 האחרונות לא ייכנסו לחישוב. ואחרי שמסיימים לבחור את כל המשימות, פשוט לוחצים על הכפתור. וזה הדוח שלנו. במקרה שלנו לא הקלטתי את שם התפקיד ולכן השורה הזאת נשארה ריקה. כאן יש לי בעצם הערה שמתווספת בגלל שבחרתי יותר מדי משימות, להזכיר לי שהכלי מחשב רק 15 משימות ו3 משימות שבחרתי לא נכללו. מה שאני יכולה לעשות זה או להמשיך הלאה, בידיעה ש3 לא נכנסו, ואני יכולה לחזור לבחירת המשימות ולשנות את הבחירה שלי. אחרי שהורדתי 3 משימות ונשארתי עם 15, אפשר לראות שההערה כאן נעלמה ואפשר להמשיך. אז בואו נראה מה יש לנו בדוח. הדבר הראשון שיש לנו זה בעצם את רשימת המשימות שלנו, וכאן מיד יש הערות שהן רלוונטיות למשימות. אלה הערות שהן ממש הרמה של דגל, אז זה ממש הערות קריטיות. בחלק הזה יש לנו את התפלגות המשימות לפי ליבת הפעילות, שזה בעצם תצוגה גרפית של המשימות שבחרתי, בחלוקה לקטגוריות של תכנון אסטרטגי, ביצוע, יצירת תוכן וניהול אנשים. למה זה חשוב לי? כי התצוגה הגרפית הזאת היא מאפשרת לי לראות מה אופי המשרה שמתקבלת מהקומבינציית משימות שבחרתי. נעבור הלאה לחלק הבא שזה פרופיל החוזקות של ממלא התפקיד. את החלק הזה של פרופיל החוזקות ביססנו על התיאוריה ועל הפרקטיקה של ארגון גלופ בנושא חוזקות. ארגון גלופ העולמי עוסק כבר הרבה מאוד שנים בנושא של חוזקות ויש להם כלי ממוחשב ומתוקף לזיהוי של חוזקות. אז אנחנו השתמשנו במונחים שלהם, וכדי למקסם את השימוש בכלי שלנו צריך להכיר את המושגים שלהם. הרעיון הוא לשלב את שני הכלים ביחד כדי לקבל התאמה מקסימלית של הפרסונות שמתאימות לתפקיד. אז מה יש לנו בחלק הזה? החוזקות של גלופ גם מחולקות ל4 משפחות, וכאן בחלק הזה בעצם מוצגת המשפחה של החוזקות הדומיננטית ביותר, מבין סך החוזקות שמתאימות לתפקיד ולמשימות שנבחרו. ובהמשך יש כאן בעצם את רשימת החוזקות, מסודרת לפי המשקלים שלהם, כאשר שוב החוזקות האלה הם נגזרת של המשימות שנבחרו. אם הייתי בוחרת משימות אחרות, הייתי מקבלת כאן רשימה אחרת של משימות, יכול להיות שגם הייתי מקבלת משפחה דומיננטית אחרת של חוזקות, אבל זה מה שמתאים לבחירה שבחרתי בהדמיה הזאת. וכאן יש לי הערות לגבי החוזקות שנבחרו. ובחלק האחרון יש לנו דגשים וטיפים, שזה בעצם רשימה של הערות והמלצות, שגם הרשימה הזאת מבוססת על הבחירה שעשיתם במשימות. זאת אומרת, כל קומבינציה אחרת של משימות תיתן לי גם קומבינציה אחרת של דגשים וטיפים. וזה הדוח שלנו.